וכעת לבחירות לרשויות המקומיות. משרד הפנים טרם הגיש למועצות האזוריות את פנקסי הבוחר, על אף שהרשימות היו צריכות להגיע למתמודדים לפני כשבועיים. הדבר פוגע בעקרון השוויון בין המועמדים. שלום לכתבנו אור ישראלי, אתה הבאת את הסיפור הזה לראשונה, היום כאן בערוץ הכנסת. שלום צביקה, לקראת הבחירות ברשויות המקומיות שאמורות להתקיים בסוף אוקטובר, חברי הרשויות המקומיות המועמדים צריכים כבר לקבל לידיהם את ספר הבוחרים. ב-12 ביוני הדבר היה צריך לעשות, אבל במועצות האזוריות המועמדים לא קיבלו את ספרי הבוחרים. ספרי הבוחרים קיימים רק אצל המועמדים הקיימים, ראשי המועצות. מי שמתמודד מולם אין לו כרגע את ספר הבוחרים, והדבר פוגע בשוויוניות של ההתמודדות. הדבר נובע מלקונה בחוק, היה צריך להיות תקנה שמשרד הפנים ניסה לתקן ולהסדיר את הדבר הזה, אבל חוות דעת של משרד המשפטים אומרת שהוא צריך לתקן את החוק. החוק עדיין לא הגיע לתיקון, הוא יגיע לקריאה הראשונה רק ב-9 ליולי בחודש הבא, ואז יצטרך מסע חקיקה מהיר להסדיר את החוק הזה. הדבר מהווה כבר עכשיו פגיעה במועמדים, בגלל שהרשויות האזוריות, המועצות האזוריות, אוחדו לפני כשבע שנים יחד עם הרשויות המקומיות, והדבר הזה כנראה מישהו נרדם בשמירה ומנסים לתקן אותו מעט מאוחר מדי. בוא נשמע דברים שאמר יושב ראש ועדת הפנים אצלנו באולפן הפתוח על הנושא. ברור לכולנו שהחובה הדמוקרטית שלנו היא לתת לכל מועמד ספר בוחרים. אין פה שוויון, זה פגיעה בדמוקרטיה. משרד הפנים ניסה לזוז מהר, אמר לו משרד המשפטים, סליחה, אתה חייב להוביל חקיקה. והגענו לזה שעכשיו יש תזכיר חוק שיגיע לקריאה ראשונה ב-9 לחודש, עוד כזה הכוונה, ומיד יגיע אליי יום מחורת, אני אקח אותו לוועדה, ויעביר, וכנראה שזה ייקח הליך חקיקה מזורז של שבועיים.